שנשתוק. איתני, אנחנו אומרים לאייפד סיימנו. אנחנו אומרים לאייפד סיימנו. אמא, סיימנו אייפד. סיימנו. אמא לוקחת את האייפד. ובסוף, כשנצא מהחדר, אפשר לשחק עוד. שלום לאיתני ושלום לאמא. איזה כיף להיפגש. שכחתי להביא את האייפד. נגיע רגע את האייפד. טוב איתני? איתני לחכות בסבלנות. כל הכבוד איתני. כל הכבוד. כן. איתני. לאכול. עכשיו לאכול. סלרי. אולי אחר כך. טוב, מה אתה רוצה לאכול? יש בננה, יש במבה ויש מעדן. יחד. בוא נגיד ביחד. רגע, אבל תשב נחות נקודתית. זה הכיסא שלו, לא תכול פה. איתני, בוא שב על הכיסא הגבוה. הנה, איתני, זה לך יותר נכון. איתני, תנו רגע. אוי, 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 סליחה, ממי. אלוף, כל הכבוד. איתני רצה מעדן. אנחנו אומרים ביחד מעדן. כל הכבוד, עוד אחד נמלה. מעדן. יופי, עוד אחד איתני. מעדן. סליחה. יופי, יופי. סליחה. מעדן. כל הכבוד, נעים. איתני, יש בננה, יש במבה ויש מעדן. מה אתה רוצה? יאללה, בוא נגיד ביחד. במבה. כל הכבוד, עוד אחד. במבה. כל הכבוד. עוד אחד, איתני. במבה. כל הכבוד. במבה לאיתן, לפותחת. במסיבה. טוביקס. בטח. טעים. איתני, יש בננה, יש מעדן, יש במבה. מה אתה רוצה? מי שרוצה צריך לבקש. במבה, שמעתי. בוא נגיד ביחד, אתה מוכן? במבה. כל הכבוד. איתני עוד אחד. במבה. כל הכבוד, אחרון. במבה. כל הכבוד. גם מעדן. גם מעדן. בסדר, איתני רוצה גם מעדן. גם במבה וגם מעדן. נכון. ביחד. ביחד. כל הכבוד. עוד אחד. אתה ביקשת במבה, אבל איתני אתה זוכר? כן. עצור. עצור. איתני, יש בננה, יש מעדן, יש במבה. מה אתה רוצה? במבה. במבה. כל הכבוד. עוד אחד. במבה. כל הכבוד. אחרון. במבה. במבה. כל הכבוד איתני. יופי. כן, איזה כיף. טעים. טעים. רגע, מי שרוצה מעדן יכול לבקש. יש בננה, יש במבה, יש מעדן. יאללה. ביחד סיימת לאכול? מעדן. מעדן. כל הכבוד, עוד אחד. יופי, דן. כל הכבוד. ממש מתאמץ להגיד מדויק. כל הכבוד. יש לנו בננה, יש במבה ויש מעדן. יאללה. במבה. כל הכבוד איתני. במבה. יופי, עוד אחד. במבה. כל הכבוד. כל הכבוד. איתני, היום אנחנו מתאמנים 3 פעמים, לא פעמיים. בסדר? זה קצת יותר קשה. תראה, יש במבה,
יש מעדן ויש בננה. מה אתה אומר? מה בא לך? מה אתה אומר? במבה? מעדן או בננה? מעדן, אין בעיה. רגע, כאן אני מדבר אחת. בואו נתקשב. מעדן. יופי. מעדן. יופי. מעדן. יופי. מעדן. כל הכבוד, איתני אחרון. מעדן. אתה מצליח איתן. אתה מתאמן ומצליח. כל הכבוד. כל הכבוד איתן. אתה מתאמץ מאוד. עצור. עצור. אתה רוצה לנגב אולי? איתן, יש בננה, יש מעדן, יש במבה. יאללה. במבה. כל הכבוד איתן. במבה. יופי! אחרון. איתני אחרון. במבה. כן, אתה ממש אתה מהמם. אתה מהמם. כן, ממש חיים שלי. שזה כאילו כועס מהר זה קצר, הפתיל שלו קצר. בסדר. איתן שזה. תיקח עוד אחד ואחר כך ניתן. בסדר? אתה עובד מאוד קשה. איתן, אולי אתה רוצה בננה? יש בננה, יש מעדן ויש במבה. מה בא לך? יאללה. מעדן. גם מעדן וגם במבה. איתן. עוד קצת, אתה רוצה אולי עוד במבה? איתן, אתה רוצה במבה? לא. איתן, אני לא רוצה. בסדר. וואו. אתה רוצה בצלחת או אולי בחבית? מה אתה אומר? בצלחת. כל הכבוד. עכשיו, דני, בצלחת. רוצה צלחת. בסדר. מה נעשה בצלחת? אולי לתופף לתופף? זהו, די, איתן מבקש. עוד פעם. Let's go.
בום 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 בום. בום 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 בום. בום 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 בום. נראה מוטורי לכל ה... בום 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 אתה רוצה? בום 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 כל הכבוד. זה אימא. כן. עצור. מה? בום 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 יא. שמעתי. בום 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 בום. עזוב. אני מושכת אותך אחורה, בסדר? כן. וואו, איתן יכול להסתובב לבד. כן, אתה גדול. יופי, עכשיו כן, מה מצאת שם? כל הכבוד. מה עכשיו? אולי חבית? מעדן. אתה לוקח לבד. יש לי מחשבה. כן. את אומרת שהוא לא אוכל. הוא לא מספיק לאכול. כן. ויכול להיות שכאילו... עכשיו חופש, אבל אני משערת שהספקתי מתישהו לאכול בבית, נכון? לא. לא. קטנה. בבית ספר. אנחנו בבית ספר באים. כאילו הייתה לי גם מחשבה שאולי פשוט בגלל שהוא כבר מגיע לערב.
אז זה הכל צמד ביחד. אם יש לך מישהו שהתחלף איתנו... השאלה מתי, איזה שעה יכולה כאילו להתאים לך? וואו, 3:30. נגיד אם אוכלים אני לא, אני באמת... היינו בשעה הזו. אפילו, אני משם חצי. מה זה היה? אני חצי. אז החלפנו יום. אז החלפנו יום. כן, כן. זהו? לא, די. מה? איתני רוצה זהו. עוד לטייל קצת בקניון, אז לא... תגב את הידיים. הבנתי. זהו, איתני נגיד די. יופי, די, מה הדן? הוא אמר די? כן. הוא אמר, רגע, תנגר. איתני בוא נגיד ביחד, בסדר? בוא נגיד ביחד די, מה הדן, בסדר? אתה מוכן? רגע, מתוקי, רגע. עצור. די למעדן. המעדן לא נגמר. די. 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 יופי. רגע. סליחה, אני יודעת. בוא נגיד. די. יופי. די. מעדן. כל הכבוד. עכשיו במבה. זרקתי אותו. צריכה להוריד אותו. אתה מענה? איתני, יש בננה ויש במבה. מה אתה רוצה? לא, אבל תשב נוח. איתן, תשב זקוף. איתני, תיישר את הרגל מתוק שלי. כל הכבוד. רגע. בננה. עדיף בננה. במבה. עדיף במבה, לא? כן, 3 ימים בלי ציון. בלי ציון. ואז נזכרתי שאמרתי, וואלה, הבאתי בננה. עכשיו נפעל לי הסימן. הצירות, לא? כן, נכון, את צודקת על זה אלימות. איתני, אתה רוצה במבה? בוא נגיד. תבקש. כל הכבוד. במבה. כל הכבוד. איתני, ככה, אתה ניקח. לאן אתה הולך? זהו, די במבה. בוא נגיד. משהו אחר. איתני, הבאתי כל מיני דברים חדשים, אולי ננסה, מה אתה אומר? מעניין אותך? בוא. בוא. יש לי שם לידך. כן. רק שנתפוס את הפיצה. כן. נעשה אותו. אני תראה את חדש. משהו חדש. עיקרון למשחק נוראי. ואולי פה. איתני תראה. אבא מה? אתה רוצה את אבא. מתוק אתה אומר מאוד יפה, תראה. וואו! מה איתנו? מה? זהו, אתה אומר די. רגע, שנייה. בסדר? אתה אומר מאוד יפה. ממש הוא אמר מדויק. כן. אני. כן, ממש הבינה אותך. ממש הבנתי אותך, מתוק שלי. עוד קצת ממש לשחק כן. איתך, איתני. עוד קצת משחקים זה ודי, יפה. בסדר? כן. כל הכבוד, אתה מתקדם מאוד יפה. כל הכבוד. ממש, זה היה ממש ברור. ממש. וגם היה צירוף ספונטני, גם רצה את תשומת לב שלי, וגם הוא אמר, הוא לא אומר, כאילו אני לא שמעתי את אני. הוא אמר אני. הוא אמר אני, הוא אומר, אני? את אומרת ואז הוא משלים. כן, נכון. אז הוא אמר את זה הכל מאוד אחר. יפה, מאוד יפה. כל הכבוד. זה דברים שרק לינאית יכולה... איתני, אתה מוכן? אחד. 2. מה זה? באמת משחק נורא. עוד בוא ננסה. 1, 2, 3. זה מצחיק. בוא ננסה עוד קצת איתני. עוד פעם. עוד תכף נלך לאבא. איתני עוד קצת ודי. טוב נכון? אני רוצה עוד קצת לשחק, אחר כך סיימנו. טוב? טוב ממוש? נניח? נעזור לעינה. שב, כל שב. הכבוד. אתה רוצה לשבת? שב תעזור לעינה. 1, 2,
3. אבא, הבנתי. איתן רוצה אבא. אז בואו נקפיץ פעם אחרונה ואז די. די, איתן הולך לאבא. פעם אחת. פעם אחת. שתיים. זהו, די. איתן הולך. אומרים די. כל הכבוד. די, אבא, אתה צודק. ביחד. די. אבא. די. הבנתי אותך. ודי. סיימנו לשחק עכשיו. סיימנו לשחק עכשיו. כל הכבוד. אומרים ביי. ביי. יופי. ביי. יופי. ביי. עיניו. כל הכבוד. עוד אחד טוב שלי טוב. ביי. כל הכבוד. ביי. עיניו. זהו, די. אלוף. משהו. בוא נראה שאבא בחור. כן, בטח.